רבותיי, ראשית אני מבקש להודות לכם על שהסכמתם להצטרף אליי כאן במערכת ערב ערב באילת, לשם עריכת אימות מצולם. איתי במערכת ארבע הפנים החדשות המתחרים ביניהם על מקום סביב שולחן מועצת העיר הבאה. אורי אסרף, העומד בראש סיעת יש עתיד באילת, רווק בן 30, מתגורר באילת מאז שנת 2006, איש שיווק ותיירות, ומי העומד מאחורי המיזם החברתי חינוכי ג'יבוטין. יונתן ארוך, איש חינוך ופרסום מקומי, נולד באילת, רווק בן 30, מנכ"ל המכללה הטכנולוגית מ.מ.א, ומי העומד בראש סיעת אילת אחרת. מתן בערי, 27, רווק, גם כן יליד אילת, בעל חנות בגדים ומשרד פרסום, ועומד בראש סיעת צעירי אילת. סטס דינקין, העומד בראש סיעת ייחוד לאילת, הוזמן אף הוא ליטול חלק בדיון, אך ביקר שלא להשתתף. בטרם נתחיל רבותיי, אתווה את כללי הדיון. כל מועמד ישאל בסך הכל שש שאלות שישאלו בסבב. בתומן ישאלו המתמודדים שאלה זהה. לאחריה יתבקשו להציג לאחד מהיושבים בחדר שאלה מטעמם, ולסיום יתאפשר לכל מועמד להציג נושא אחד מתוך מצע סיעתו. לרשות כל מועמד תעמודנה 40 שניות להשיב על כל שאלה, והוא יצטרך לסיים לדבר בתוך 5 שניות מרגע שסימנתי לו כי זמנו תם. מועמד שימשיך לדבר מעבר לזמן שהוקצב לו ייכנס ב-20 שניות מהזמן שהוא יוקצה לתשובתו הבאה, ומועמד שיתפרץ לדברי חברו יאבד 20 שניות מהזמן שהוקצה לתשובתו הבאה. עם זאת, לכל מועמד תהיה זכות לבקש להגיב פעם אחת בלבד במהלך הדיון על דברים שאמר חברו, והדבר יעשה בהרמת יד. בטרם נתחיל, אני אבקש מכל אחד מכם להציג בקצרה את הסיעה בראשה הוא עומד. יונתן, אתה מוזמן להתחיל. יונתן ארוך, מוביל סיעת אילת אחרת. הסיעה מורכבת בעיקר מאנשי חינוך, כאשר יש את אליחי וקנין, יו"ר אגודת הסטודנטים לשעבר, ויור בהתנדבות של האגודות באילת, שזה לוינסקי, המכללה למינהל וקמפוס בן גוריון. יש לנו את אמיר צור, שהוא מתחום הספורט והבריאות, בוגר אוניברסיטת תל אביב, דורס אברהם. יש לנו מהנדס מכונות, מכטרוניקה. סך הכל הרשימה מורכבת שוב בעיקר מאנשי הוראה, חינוך, אנשי מקצוע. זהו, מטרה להביא מקצוע לעירייה. תודה רבה. מתן, בבקשה. צעירי אילת זה גוף שמורכב מהמון המון אנשים טובים. אני אמנה רק את השמות של החמישייה, שישייה הראשונה, שזה בעצם חן בן אפרים, בעל תואר ראשון במנהל עסקים בהתמחות בשיווק בינלאומי, עצמאי כפיר קלרו, ליאור יהושע, אשת משפחה וסוכנת ביטוח, בן עדה, איש תנועות נוער, ושחר צוברי, ספורטאי ומדליסט אולימפי. בקבוצה קיימים עוד המון אנשי חינוך, אנשי רווחה, אנשי ספורט, אנשי משפחה, טובים כאלה ואחרים. המטרה של הקבוצה הזאת, כשהיא התגבשה, לייצג בעצם את כל סוגי קשת הסקטור הצעיר באילת, לגבש את כולם על מנת לשמור על האינטרס הצעיר במועצת העיר הבאה, ולהיות הנציג שלהם. That's it. אורי אסרף. אורי אסרף, יושב ראש סיעת יש עתיד. בעצם הסיעה שלנו התגבשה לפני משהו כמו 3 שנים, כשהחלטנו מגוון של אנשי מקצוע מתחומי התיירות, החינוך, הבריאות, שנמאס לנו לעמוד בצד ולחכות שאחרים יעשו בשבילנו את העבודה. את הרשימה, אני אציין 3 אנשים שאיתי ברביעה, יש המון אנשים טובים. מריו מלוברני, יושב ראש מנכ"ל, יותר נכון, קופת חולים מכבי, אלה שומר, סמנכ"לית משאבי אנוש של מלון רויאל ביץ', אלי קפלן, עורכת דין. נמשיך אחר כך. תודה רבה לכם. רבותיי, אני מודה לכם, אנחנו מתחילים. יונתן, אני פונה אליך ראשון. צוטטת בעיתונות כמי שאמר שמועמדים קנו את מקומם בכסף. למי התכוונת? אני לא אציין סיעות עצמם שאנחנו יודעים בוודאות, אפילו הם בעצמם אומרים עוד הפעם, אין פה נושא של הכחשה, וזה הכוונה קנו את מקומם בכסף. זאת אומרת שאם אתה רוצה להיכנס לרשימה, ורשימה כדי לרוץ צריכה בעצם תקציב מסוים, אז כדי לארגן את התקציב הזה, מספר 2 שם X סכום, מספר 3 שם ככה סכום וכן הלאה. לא כל הסיעות כמובן, יש סיעות שהולכות בדרך מסוימת. הנושא היה להראות שאם רצים לפוליטיקה, יש 3 דרכים. שיטת הטייקון,
שיטת קניית המספרים בסיעה, והשיטה שלפי דעתי, ואנחנו רצים בשיטה הכי נכונה, תרומות של התושבים. כי כשנשב בכיסא ככה נשרת אך ורק את התושבים, נהיה חייבים אך ורק לתושבים. לא למספרים שלנו, לא לאינטרסים. אורי, בריאיון לערב ערב, אמרת, יש הרבה אנשים שתומכים בנו, אבל מפחדים לעשות את זה בכל רם, כי הם מפחדים שאולי מחר יעשו להם בעיות עם הפרגולה. דיברת על קומבינות בהנדסה. איך תשב מחר עם מאיר מנצח בקואליציה? במקרה כזה, גזרת על עצמך אופוזיציה. אני חושב שבעצם המאפיין המרכזי של יש עתיד, והסיבה שלפני 3 שנים קמנו כקבוצה עצמאית באלת, ולפני 2 עשינו את השיפט הזה, לרוץ עם קבוצה ממשלתית, הייתה בעצם את האפשרות להימנע מהמצב הזה שאתה נכנע לתוך השיטה, ובעצם להיות במצב שאתה יכול לפנות לראש עיר, לעבוד איתו כן בקואליציה ולעבוד עם מישהי בחיר, זה לא חשוב כל כך מי, בדרך שהוא עובד איתך בגלל שלא יש אינטרס שאתה תחבר אותו לממשלה, ולא לך יש אינטרס שתקבל טובות הנאה כאלה ואחרות, לבוא עם האמונות שלך, לבוא ולעמוד על, על העקרונות שבשבילם באת, וכן, שיהיה לך את היכולת להילחם. מתן, מתיחים בך שאתה מבין בחיי לילה, אבל חסר ניסיון בעשייה חינוכית או בפעילות למען הקהילה. תגובתך. ככה, לגבי עשייה חינוכית, לא כולנו אנשי חינוך, וממה שזכור לי, לא כל 17 חברי המועצה הם אנשי חינוך בעלי תואר אקדמי כזה או אחר. הקבוצה שלנו מורכבת מהמון אנשים, בחלקם אנשי חינוך, בחלקם רווחה, בחלקם מקצועות אחרים, בעיקר תיירות. הפעילות הקהילתית שלי התבטאה במועצות נוער כאלה ואחרות ועוד פעילות טיפה מאחורי הקלעים והיא תתבטא גם בהמשך. כל ההחלטות בתוך צעירי אלת מתקבלות על ידי קבוצה שלמה של אנשי מקצוע ואני בסך הכל האיש שמבטא שם את דעתם של כל שאר הקבוצה שבעצם מייצגת את כל שאר הבוחרים של צעירי אלת, זו המטרה. אוי, איך מתמודדים ברמה המקומית עם הכעס בציבור על יאיר לפיד והגזרות שגזר כשר אוצר, ועד כמה זה פוגע ביכולת לנהל קמפיין ולשחזר את ההצלחה של הבחירות הארציות? איך מתמודדים? קודם כל מספרים לציבור את האמת ולא את מה שהם נחשפים מול התקשורת. האמת היא שאנחנו נכנסנו לממשלה בלי מחויבויות קודמות להבדיל מכל מי שהיה לפנינו. עם דרך אחת מאוד מאוד עקרונית של לשנות את סדרי עדיפות למדינה במקרה הממשלתי ממדיניות של קצבאות למדיניות של עבודה. מסבירים לאנשים שמה שעשינו למעשה זה דברים שאם הם יקראו וילמדו, הם יראו שאנחנו עושים רק טוב. וכרגע בתקשורת עולה רק העד השלילי, אבל זה רחוק מהמציאות שנות טוב. מי שיושב איתנו, לומד, קורא, רק באמת מנסה להבין מה שקורה פה, ישר אומר, תשמע, הטעו אותי בתקשורת והולך ועושה שיעורי בית, ואני מאמין שיחזור בו. יונתן, ישנה טענה שאגו בלבד מנע איחוד בין הרשימות החדשות, ושאתה באופן אישית היית מעדיף שיהיה פיצול, שפיצול בין 3 הרשימות ימנע משלושתכם לשבת במועצה, מאשר שרשימה מאוחדת של שלושתכם תכניס נניח 2 מנדטים. ככה, מטרת איחוד היא בעצם בסופו של דבר כדי להגדיל את הסיכוי לקבלת מנדטים ולהגדיל את הקולות, לא למטרה שבעצם אנחנו פוגעים בעצמנו יותר. כל אחד פה לפני שהוא רץ למועצה, אני משער שהוא הביא איתו את המוניטין שלו, אוקיי? זאת אומרת, לפני שרצנו כל אחד ההתנדבות שלו, הכנו היה מה הוא עשה וכדומה, מגיע כבר מראש. אנחנו לא באים לעשות את זה עכשיו למען מרוץ למועצה. זאת אומרת שאם אנחנו רוצים להתאחד ובאמת ושמים אגו בצד, אז כפי שהצרתי בעיתון לפני 4 חודשים, אם מישהו יכול לעשות יותר טוב ולדבר והוא שולט בחומר יותר טוב, אני מוכן לזוז אחורה. זה מה שזה אומר. מתן, האם איחוד בין מי מכם עדיין אפשרי? ממה שאני יודע, הרשימות הוגשו ב-26 לספטמבר ואושרו ב-3 לאוקטובר. אנחנו תמיד פתוחים לשמוע ולסייע לעוד סיעות שמוכנות להצטרף לתוך צעירי אלת במקשה שלה. צעירי אלת כגוף היום מציעה אנשים לכל אורך הרשימה לא פחות טובים מכל אחד מהאנשים שנמצא בשאר הרשימות על מנת להתאחד. אז ככה שיש בקבוצה הרבה אנשים שעבדו מאוד מאוד קשה
כדי לייצג את הסקטור שלהם ואת הציבור שלהם, וקשה לי לאכזב אנשים בשלב האחרון. אם יהיו דיבורים מעניינים בהמשך, אנחנו כסיעה צעירה לה תמיד פתוחים לטובת הציבור. מתן, שוב, בהנחה שאי אפשר לעשות הכל בבת אחת, סדר לפי סדר החשיבות מבחינתך את הנושאים הבאים. שמירה על המע"מ, העלאת אחוז הזכאים לתעודת הבגרות, 10,000 חדרי בתי מלון חדשים וכיסוי הגרעון העירוני. אני חוזר. סדר מבחינתך את סדר החשיבות של הנושאים הבאים, בבקשה. שמירה על המע"מ, העלאת אחוז הזכאים לתעודת בגרות, 10,000 חדרי בתי מלון או כיסוי הגרעון העירוני. גרעון עירוני. נכון? יש לנו מע"מ, זכאים לבגרות, חדרי בתי מלון וכיסוי גרעון. בבקשה. אני לא חושב שהדברים מתנגשים אחד בשני. אני חושב שיש חלק מהדברים שיכולים לקרות בבת אחת ובאותו מסלול. אני מאמין שהפרויקטים כרגע, העיקריים שיושבים מעל הראש של כולנו, הם כיסוי הגרעון ובד בבד. לקדם את כל עניין החינוך והבגרות ותעודות הבגרות. אני חושב שמקור הפרנסה העיקרי בעיר הזאת הוא תיירות, ועל מנת לכסות את אותו גירעון, 10,000 חדרים של בתי מלון הם חלק מהדברים שיצילו את העניין, אבל אני לא חושב שחסרים פה מקומות לשים בהם את הראש. אני חושב שחסרים לאנשים דברים לעשות מחוץ לבית המלון, וזאת לא הבעיה העיקרית. המנוע הוא תיירות. אורי, לו היית נדרש להצביע במועצה הקרובה כחבר מועצה בעד ביטול הפטור ממע"מ לטובת הקמת קזינו מקומי שחלק מהכנסותיו ייכנסו לקופת העירייה, האם היית מסכים, והאם תשובתך הייתה משתנה אם במקום קזינו היה מדובר על רכבת? אוקיי, אז ככה, אני אתחיל מהסוף דווקא. דווקא בנושא הרכבת, אני יודע שזו תשובה לא פופוליסטית, אבל המבחנים שאנחנו לומדים את התחום במשך השנים האחרונות מלמדים שגם ליך שהיא תיבנה, היא תהיה יקרה מאוד ולא מספיק מעניין את עבור התושב, ולכן זה פחות מעניין. נתחיל, נסיים עם הקזינו שיהיה מעניין. נתחיל עם המע"מ, בתור זה שניהל את המשא ומתן על המע"מ וזה שישב בדיוני האוצר ובחברי כנסת ועם שרים והציג את הנושא של המע"מ ברמה הממשלתית יותר מכל בן אדם אחר בתקציב האחרון והסביר כמה הוא חשוב. אני חושב שלאו דווקא קזינו, אלא מרכז קונגרסים שבעצם פותח פה חזית של תיירות שלמה, קזינו זה משהו קטן בתוך ההרכב הזה. זהו, סיימתי? לא טוב. לא, יאללה. יונתן. שאלה שאלה מורכבת. הנשים הראשונות ברשימתכם ממוקמות במקומות החמישי והשישי, אני מתייחס לדוריס אברהם וחגית טולדו. למען ההגינות נציין שבצעירי אילת האישה הראשונה ממוקמת במקום הרביעי, ביש עתיד באילת וייחוד אילת במקום השלישי, אבל אף אחד מהם כנראה לא מקום ריאלי. איזו אמירה זו כלפי ציבור הבוחרים הנשי, במיוחד מבין לחברת מרץ פסי ארוך, מי ששימשה בעברה כחברת מועצה? חגית נמצאת במקום השלישי. עדיין, לא ריאלי. תראה, אנחנו חייבים ללכת לכיוון אופטימי, אנחנו חייבים שהעיר אילת קודם כל הלא ריאלי שלך או של אחרים, זה לא הלא ריאלי שלנו, אוקיי? אנחנו צריכים לבוא, אנחנו כן חבר'ה צעירים מבחינת החתך גיל שלנו, לא מבחינת הניסיון שלנו. מבחינתנו כן, שלא זה כן ריאלי, העיר אילת מיואשת מהמצב שקיים פה 20 שנה, ורוב החבר'ה שרצים למועצה זה סיעות שכבר מככבות בין 15 עד 20-25 שנה. זאת אומרת, אם העיר אילת נמאס לה מהמצב, יכול להיות שהיא תצא לרחובות, תצביע, ואז מקום שלישי כן יהיה ריאלי. כך שכן נותנים חשיבות לאנשים. אורי, הבוקר אנחנו שומעים על כך שראש המטה שלך ערק לסיעתו של הרב שנה. האם מעיד הדבר על התפרקות במטה הבחירות שלכם? לא, קודם כל ראש המטה הוא לא ראש המטה, הוא ראש החלק, המבנה הפיזי של אחראי לתלפניות. פייר, שאלה יפה. באופן אישי, לי יש בעיה עם אנשים שלא מספקים את הסחורה כמו שאני רוצה, כמו שהדרך הוכתבה להם מבחינתי. סיפור הוא שהוא פשוט עניין שלי הסכמות לגבי הביצועים. אני לא מן אדם שמשאיר
אנשים בגלל שהם חברים שלי או בגלל שאני חושב על התדמית שזה יצא או לא יצא. אם בן אדם הוא לא מתאים לתפקיד, יכול להיות שיש בזה מחיר, אבל חייב לשחרר אותו. אני חושב שאם היו עושים את זה בעירייה בכל מיני מחלקות שלא עובדות, זה שאתה מחזיק תיק, זה לא אומר שאתה צריך חתונה קתולית. גם כשיש אלמנטים שליליים, שנייה, אני אסיים בנימוס לבן אדם השני. הבן אדם ביקש לעבור לצד שני, אישרתי את זה. מתן, טענו כנגדכם שחילקתם תיקים באופן לא ריאלי לחברי הרשימה, שהתחייבתם לאנשים על ג'ובים שלא תוכלו לממש אפילו עם 2 ו-3 מנדטים. אין מציאות כזאת. אני יכול לחסוך לשאלה הבאה? אין דבר כזה. חברי צעיר אילת יודעים שאנחנו מתכוונים להתעסק בתחומים מאוד מאוד ספציפיים, תחום הצעירים, תחום התיירות, תחום התרבות. אלה הם הדברים שחברי צעיר אילת רוצים להתעסק בהם. מתוך תחום הצעירים אפשר לגעת בעוד תחומים שזה פרנסה, תעסוקה, חינוך, משפחות צעירות, רווחה וכן הלאה וכן הלאה. מטרת הקבוצה היא לגעת בכל התחומים. כל אדם שיושב ברשימה מאוד מאוד רוצה לתרום ולהשפיע בקדנציה הבאה בדרך שלו. כל אחד יודע שבהתאם לכוח שנצבור, כך גם יהיו כמות המקומות שנקבל כדי להשפיע בהם. וזאת בעצם הדרך, לאף אחד לא הובטח שום דבר. יונתן, אתם הסיעה היחידה שבחרה לתקוף באופן אישי סיעה אחרת במערכת הבחירות הזו, את צעירי אילת. זוהי טקטיקה של אנדרדוג, של מספר 2. מה תגובתך? כל מי שמגיע מתחום השיווק והפרסום יודע שכאשר הציבור עושה קונוטציות ומתבלבל בין פפסי וקוקה קולה וסיעת צעירי אילת לאילת אחרת, חייבים לעשות בידול. רוצה לצעירי אילת לעשות בידול בשיתוף פעולה מלא, לא פעם ולא פעמיים. כמות פעמים שהיא על סף להתחנן כדי להגיד, אל תיתנו לנו רק לרשום מה שאנחנו רואים, בואו נעשה את זה ביחד, בואו נתחלק בכסף שעולה בפרסום, תרשימו מה שאתם רוצים לעצמכם, אנחנו נשם על עצמנו, תראו סגול, תראו כחול, יבינו. לא קיבלנו מענה, כתבנו לבד, מה שכתבנו זה אמת לחלוטין ובשיא הצניות שיכולה להיות. מתן מבקש את זכות התגובה. בבקשה מתן. בכיף. גם בידול נעשה בדרכים מאוד מאוד פשוטות ויכול לעשות בצורה מאוד פשוטה ואחרת. ולכתוב צעירי אילת הם אלה האנשים ואנחנו זה אילת אחרת. בבקשה אל תתבלבלו. במקום זה בחרו בקבוצת אילת אחרת לשים איקס על כל הסקטור הצעיר, לשים איקס על כל האנשים שאוהבים תרבות, על אנשים שאוהבים לבלות, על תחום שלם של אנשים שמעסיק מעל ל-2,000 עובדים בעיר אילת, התחום שמגלגל את הכי הרבה כסף בתוך העיר אילת, ועל אנשים שבעצם בסך הכל רוצים שיהיה להם טיפ-טיפ האוויר במהלך החיים שלהם, טיפ-טיפ השמח. וכן, חבר'ה צעירים הם אנשים שמחים, הם צריכים להכניס טיפה אנרגיות חיוביות וטובות לתוך המערכת. תודה רבה. אנחנו ממשיכים עם מתן. לו היית צריך לבחור חבר אחד מבין היושבים כאן לשם חבירה קואליציונית, את מי היית מעדיף? אורי אסף. אתה מוזמן לפרט. לפרט? אם אתה רוצה. אוקיי. אני חושב שאורי הוא בן אדם טוב. הוא איש עבודה. הוא מכיר את המערכות טובות מבפנים. לצערי הרב הוא מגיע עם איזושהי גיבנת על הגב ממשלתית שאני דווקא לא תומך ביכולות שלה לעזור לעיר. אבל כאיש עבודה מקצועי אני חושב שהוא מובחר מבין שלושתנו אחריי. אפשר להחמיא לעצמי. תודה רבה. בכיף. אורי, מה נכון יותר לקדם? בניית חדרי בתי מלון בני 4-5 כוכבים, או מוטלים של 2-3 כוכבים, ולאיזה סוג תיירות אלה צריכה לכוון? ועדי עובדים או מלונות בוטיק? טוב, קודם כל התשובה היא חדרי מוטלים, לא בגלל שאני לא אוהב 4-5 חדרים, אני פשוט חושב שכרגע יש לנו מספיק חדרים כאלה בשביל הנתח היחסי של הקהל הישראלי בלינות האלה. אכסניות מוציאות הכסף החוצה, לא חדרי אוכל, לא שטחי מסחר, ייתנו חמצן לכל המשק. תזכיר רגע מה הסוף של השאלה, אני מתנצל. אני חוזר, מה נכון יותר, לאיזה סוג תיירות אלה צריכה לכוון? לוועדי עובדים או למלונות בוטיק? אז קודם כל מה שאמרתי מבחינת מלונות בוטיק, הקהל שיגיע אלינו זה לפי התוכן שנייצר. אלה את מבחינתי מפשלת בזה שהיא לא מייצרת אטרקטיביות במותג, בן אדם צריך לנחות בשדה התעופה באילת וצריך להיות תוכן כל יום. פעם אחת זה יהיה פסטיבל ג'אז, פעם אחת זה יהיה בום המלח. יונתן,
בעקבה יש אזור סחר חופשי, נחפרו שם לגונות ענק. בתוך חצי שנה כבר ניתן להבחין שם במלונות פאר בשלבי הקמה מתקדמים, בשעה שבאילת לא נבנה חדר אחד בעשור האחרון. מה צריכה להיות התשובה של אילת לעקבה המתפתחת? התשובה של העיר אילת לא צריכה להיות לעקבה, היא צריכה להיות לעיר אילת, לתושבים שלה. העיר אילת תלויה בתיירות מאז שהיא קיימת, מאז שהכניס את הנושא הזה של כל בניית בתי המלון, ואנחנו רואים את המצב של העיר אילת. צריך להתחיל לחשוב פה מחוץ לקופסה, צריך להתחיל לחשוב לא דווקא לתלות אותה אולי רק בתיירות, במקביל לתיירות, להביא לפה מפעלים אחרים, אם זה מפעלי הייטק, אם זה פיתוחים אחרים, וככה העיר אילת לא תצטרך להתמודד מול עקבה, שיש לה תקציבים של 1.2 מיליארד ומעלה, כי אנחנו יודעים איזה מדינה זאת. אז אנחנו נוכל להתאים את עצמנו ולשרוד פה ולהעלות את רמת החיים של התושב, כי לא נהיה תלויים רק בגוף התיירותי. מתן, בהנחה שאתה חייב לבחור אחת מבין שתיים, מה חשוב יותר לאילת? תוכנית השער הדרומי שמקדמים יצחק הלוי ולנקרי, שבראשה נמל תעלה ונמל תעופה בינלאומי מצפון לאילת, או הקמת מרכז קונגרסים בינלאומי, 10,000 חדרי בתי מלון חדשים ואטרקציית מים חדשה. אני מבין שאני האיש שצריך לעשות את הסדר העדיפויות, זה מחמיא לי בין כל הדברים. אני חושב שהאופציה השנייה היא כרגע יותר רלוונטית לעיר, כי דרכי גישה לא שווים אם אנשים לא באים. ובשביל שאנשים יבואו, צריך לתת להם עניין, וצריך לתת להם סיבה לבוא. ושלושת הדברים שאתה ציינת באופציה השנייה הם הדברים שבעצם יכולים לגרום לאנשים לבוא. אז כשהם יקומו לפני שדה תעופה בינלאומי, ולפני השער הדרומי ולפני התעלה, סביר להניח שכבר יהיה יותר קל לבנות את השלב הראשון. יונתן, קזינו לאילת, כן או לא? ואם כן, אחד או כמה שיותר? והאם בניהול פרטי או ממשלתי? קזינו לאילת זה משהו שעוד הפעם, בתור מישהו שמגיע מתחום החינוך, אני חושב שיש דרך אחת לעשות קזינו, ושוב, בראש המטרה היא לתושב בלבד. קזינו בבעלות התושבים, לא ממשלתי בשום פנים ואופן. המטרה שהקמת קזינו זה לקדם את העיר אילת ואת התושב עצמו. קזינו בבעלות התושבים יכניס כסף לכל תושב שהוא אילתי. יגרום לאנשים גם לבוא לאילת, לרצות להיות אילתים. האם צריך להקים אותו? זה משהו שצריך להיות החלטת התושבים, אני חושב, ביחד עם חברי המועצה, אוקיי? בסופו של דבר, הקזינו, המטרה שלו כן להכניס כספים לעיר אילת. אם זה הפתרון הראוי והנכון, אז צריך לעשות זאת. אורי, מה הם שלושת הדברים הראשונים שחייבים לתקן במערכת החינוך באילת, אם בכלל? אצלנו באופן כללי, אני חושב שאני רץ באותו דרך עם המפלגה. קודם כל עניין הערכים, אתה מדבר על אילת, אז אני אחלק את זה לערכים ופיתויים. אילת סובלת ממה שאצלנו קרוי במצע הבחירות, עיר הפיתויים. עם כל הבעיות שיש כאן בעיר, התנהלתי מול שר החינוך בנושא גם השבוע, קודם כל שינוי המבני של בתי הספר, שיהיה זין עתת ויהוד עד י"ב, כדי שילדה בכיתה ת' לא תסתובב עם ילד בי"ב. ראינו את המסיבה של החבר'ה בכיתה ת' בסוף שבוע האחרון, קראתי אצלך. הדבר השני זה מיתוג וחיזוק מהיר של תנועות הנוער, משהו שאיבדנו, זה הפיתוי של החבר'ה בהפסקה. למה תמיד אתה עושה לי את ההפסק אחרי 38 שניות, ואחר כך אני רואה את כולם 46, זה לא נעים לי. לסיום, הייתי רוצה לשמוע, קודם כל, כן, זכותך להגיב על משהו. רציתי להגיב על מה שאורי אמר. בבקשה. את הנושא הזה עוד הפעם של התמעת ערכים. צריך כן להדגיש בנושא באילת בעצם את הפיצול מא' עד ח' במיתד עד י' ב' כדי ליצור את ההבדל בין התהליך הפיזיולוגי שילד עובר מח' לת', שם בעצם נוצרים החיכוכים. השכבה הכי בעייתית כלל ארצי, לא רק בעיר אלת, זה שכבת זין, אוקיי? ברגע שאנחנו עוברים מאלף עד ח', מחזירים את השיטה הישנה שהייתה, אנחנו מצמצמים את הנושאים הללו, אנחנו רואים את זה בחולון, רואים את זה בגבעתיים. צריך לשים על זה דגש וערכים בכל שיטת החלונות שיש כרגע בתיכונים. זה אחלה חלונות שבהם אפשר להכניס שיעורי ערכים מאנשי חינוך, לא בהכרח רק ממורים. אורי, להגיב, אמנם זה שלי, אבל אני אשתמש בזכות גם להגיב. טוב, קודם כל, אנחנו ביש עתיד מתחילים השנה, בעזרת השם, את הפרויקט שלנו מסגרת לכל ילד, שזה באמת מודל דומה של אנשי
רוח וחברה מהאוכלוסייה האילתית שרוצים לתרום, ובעצם מתחילים את זה בבית ספר ציון גבר, פרויקט שמ-4 עד 7 יהיה לילדים שם אפשרות לבוא ולקחת חלק ללא תשלום בפעילות חברתית, להשלים שיעורים, ללמוד דברים. בנושא המבני, יש תוכנית בתוך המצע שלנו שמדפלת בדיוק בנושא של איך עוברים מזיין עד ת' לבית ספר אחד, ליוד יוד ב', כולל מקשה של מורים שעוברת מת' ליוד עם התלמידים. גם עם השר, עברנו תהליך מאוד מאוד ארוך. משרד החינוך מתנגד לאלף עד ח' כרגע, זו בעיה. בבאר שבע רוביק הספר. תודה רבה. למרות ההתנגדות. יש שר חינוך חדש. חבר'ה, רגע, שנייה. אנחנו מתקרבים אל הסיום, אבל כרגע אני הייתי מבקש מכל אחד מכם בתורו להציג מהו לדעתו הנושא שהכי לא עסקו בו במערכת הבחירות האחרונה והיה צורך לעסוק בו. יונתן, תתחיל בבקשה. דווקא באופן מפתיע, הנושא שאף אחד לא נגע בו לחלוטין זה תאגיד עמק אפילו. תאגיד שכמעט כל תושב שני, שלישי באילת מתלונן עליו, טוען שעשו לו עוול שם, גובים מים בסכומים הון עתק. שמענו בחדשות, קראנו גם בערב ערב, שתאגיד הנטפים הרוויח 16.5 מיליון. זאת אומרת, הרוויח, רווח, אוקיי? תאגיד עירוני. צריך לי לדעת להתמודד מול זה. לא יכול להיות שהתושב מובס בירוקרטית כל הזמן מגיע לשם ואז משלם כי אין לו כוח, הוא לא יודע לבדוק שעון מים. יש לנו פתרון לזה, ועדה ציבורית, זה פתרון שערים אחרות עשו, אנחנו רוצים להביא אותו לביצוע. מתן? נשמע, הדבר היחידי שאנשים לא נגעו פה באמת במערכת הבחירות האחרונה, הוא דבר מאוד מאוד ברור. אף אחד לא שם לב שאף אחד פה לא באמת, כי אנחנו מדברים על קמפיינים של המפלגות הקודמות, מה שנקרא, לא באמת הציגו מצעים. אף אחד לא הציג מצע. למעט המתמודדים לראשות העיר ולמעט המתמודדים החדשים. חברי המועצה הקיימים נשענים על הוועדות שהם יושבים בהם, על הכוח שקיים להם בידיים מתוקף אותם יושבים באותן ועדות, ועל הרצון לשמור אותם באותן מקומות. אורי, בבקשה. מה השאלה? תזכיר להם, מתנצל. מהו הנושא היחידי שבו, שהכי מיעטו לעסוק בו במערכת הבחירות הנוכחית והיה צורך לעסוק בו? במערכת הבחירות הנוכחית, אני חושב שהכסף שמגיע לציבור האילתי זה לא רק מערכת הבחירות הנוכחית, זה בעצם כל הקדנציה הקודמת. אנשים פה לא נכנסים, לא נאבקים על הדברים החשובים, לא בעיר ולא במצע. ספציפית לגבי עניין המצעים, נדון אחר, אם אני ארחיב את הנושא הזה בפרק שלי, אבל מדיניות, הכסף שמגיע לעיר, זאת אומרת, גם הסך התיירות שנכנסת, גם האופן שבו הכסף מחולק, אם זה התוכניות של המטבע המקומי, אם זה חלופות החדרים, אם זה לאכוף שהמע"מ, הטבת המע"מ תישמר לתושבים כדי שלא נקנה, ואם זה לפרק פה כל מיני מונופולים של, שמוכרים לנו סחורות במחירים מופקעים. יונתן, מאיר או דובי? אני אחדד כדי לענות את זה את התפקיד של המועצה. רוב התושבים בעיר אילת שכחו את חשיבות המועצה. אנחנו רואים את זה דרך הסקר הטלפוני שלנו, שבעצם מתוך שיחת טלפון, 10 שיחות טלפון, 9 לא יודעים מי הם לוקחים למועצה, חד וחלק. ולמה אני מחדד את זה? תפקיד המועצה היא לשרת את התושב ולכוון את ראש העיר לעזור לו. וכדי לעשות את זה, אנחנו לא יכולים להגיד זה או זה, כי יום אחרי 22 יכול להיות אם נציר לפה, השני ישים אותנו באופוזיציה או ההפך. אנחנו צריכים לשרת את התושב, לעזור לראש העיר, ולכן זה תמיכה בשניהם בכלל. מתן, מאיר או דובי? האמת שזה עוד הפעם, לקבוצה כמו צעירי אלעד ולבחירות הקרובות, זה לא רלוונטי, כל מי שיבחר אנחנו נשמח לעבוד איתו. צעירי אלעד לא נכנסה לפינה הפוליטית הזו, על מנת לשרת את כל הקשת הצעירה, כדי לשמור על האינטרסים שלה. יש אנשים שהם חלוקים בדעותיהם, מי יכול לנהל את העיר יותר טוב. אנחנו חושבים שלא משנה מי יהיה מהם כדי לנהל את העיר יותר טוב, וצריך לעשות שיתוף פעולה מלא עם צעירי אלעד שמחוברים טוב מאוד לתושבים, מחוברים טוב מאוד לעיקרי הפרנסה של העיר, בשביל להבין מה הוא באמת צריך לשנות, והכי חשוב שבאחד מהם תהיה תכונת שקיפות, ונכונות להתחבר לחברי המועצה כדי לשתף פעולה. אוי,
מאיר או דובי? די דומה לשני האחרים, אבל גם קצת בשונה. הקבוצה שלנו בעצם מאגדת אנשים שתומכים בדובי ואנשים שתומכים במאיר. אני חושב ששניהם, להבדיל משני הקבוצות האחרות שירצו מאוד לעבוד איתם, אני חושב ששניהם מאוד ירצו לעבוד איתנו. אנחנו מחזיקים היום בארבעת התיקים המרכזיים בממשלה שרלוונטיים לרשות מקומית. לא סתם הגענו לשם, לא סתם לקחנו את הסיכון שיש עתיד ייפגעו בשם. אנחנו מבינים את הכוח שאפשר להרים עיר בזכות המשרדים האלה, ואנחנו מבינים גם את היכולת שבפעם הראשונה תהיה אפשרות גם בעשור האחרון גם לחבר מועצה להשפיע על ראש עיר, כי השיטה לא מאפשרת. ואני חושב שבזכות המשרדים האלה כן נוכל לעשות את מה שצריך לעשות. לפני כל מועמד, דף ועת, אני אבקש מכל אחד מכם לכתוב בו לצד שמו שאלה אחת שמופנית אל אחד המתמודדים בחדר. אני אאסוף את השאלות ואני אקריא אותן. בבקשה, יש לכם 20 שניות לרשום את השאלה שלכם. כולם שואלים את אותו בן אדם? לא, כל אחד שואל את מי שהוא רוצה. לא חייב? לא חייב, לא חייב. לא חייב? לא. אוקיי. יאללה, נו, נשחק איתם את המשחק הזה. לא, אני חייבתי את זה סתם. לא רוצה כתב לך, אבל זה גם לא רלוונטי. סתם לעשות לי, טיפי וככה. אני אבקש אליי את הדפים. בבקשה. אני תבין בכל זה בקיבור. מתן, אליי. בסדר, ניתן הערכה קלה בכל זאת. אנחנו נמשים עם בעיות קשב וריכוז. הגענו אל הסיום יפה, דווקא אני גאה בכם על תרבות הדיון. אבל... בואו נסיים. כרגע גם שתבין מכל הבלגן הזה בדיוק מה אני רוצה. אז אם אני לא אבין, אתם תעזרו לי. השאלה של יונתן מופנית אל מתן. כמה צפוי. לא ראיתי מצע, לא ראיתי תוכניות. אמרת, נכון? אני מכיר נכון. אמרת מחוברים, איכן הייתם בחינוך, בהתנדבות? במוסדות? התנדבות במוסדות, כל השנים האלה. אוקיי. יש אנשים שמתנדבים לפני שהם רצים למועצה. אוקיי, הוא שואל על העשייה שלכם למעשה. איפה בעצם המעשים, התוכניות, הבעיה בפוליטיקה? השאלה ברורה, השאלה ברורה. בבקשה, מתן, הבמה שלך. אוקיי, ככה, לשלב הראשון, קודם כל, ענייני תוכניות ומצעים, כדי שהציבור יבחר בנו עוד הפעם, עוד 5 שנים, אז אנחנו לא מציגים עכשיו תוכניות מפוצצות, אנחנו נותנים לציבור להבין את הדברים שאנחנו הולכים להילחם עליהם, ולאחר שנגיע למקום הנכון, נגיש את התוכניות הנכונות בהתאם לצורת ההתנהלות של הדברים בתוך העירייה, כדי לא להיכשל ולהציג תוכניות פופוליסטיות שאחרי זה לא נוכל לעמוד בהם, אנחנו רוצים להישאר ישרים מול הציבור. לגבי עניין ההתנדבויות בתוך הקבוצה קיימים בחמישייה הראשונה, שני לוחמי לוטר, אני ברמה האישית שלי התנדבתי במשך 5-6 שנים במועצות תלמידים, לאחר מכן ביחידת חילוץ התנדבתי עוד 4 שנים, מתנדב בארגוני רווחה כאלה ואחרים, ובתוך הקבוצה תודה. נעשים... אני רק מקווה שאני מבין את הכתב. השאלה של מתן מופנית אל יונתן. אילת אחרת אילת אחרת מתפארת בתיק החינוך בזמן ששום ראש עיר לא מוותר על תיק החינוך. מה גם שמדובר בעסק עצמאי, אני מניח שהוא מתייחס אל עסקך הפרטי, שמה כתוב פה? משלם? שמשלם, מה? עסק פרטי. כן. שמיוצג על ידי משפחה. שמתוך כן. המשפחה יש 3 חברים בסיעה, שזה הוא אח שלו ואבא שלו. לא יודע, רוצים את תיק החינוך? היה לי קצת קשר. שאלה ברורה, יונתן במה שלך. כל 40 שניות. זה בדיוק הגדולה של העניין. מי שמבין מה זה אידיאולוגיה וערכים באמת, וזה מוטמע בו מהיסוד, מבין שמה שאנחנו עושים בדיוק הוא נגד העסק. כל תושב שני שואל את זה ואומר, אבל מה יוצא לכם מזה? שפרו את החינוך באלה, תלמידים לא יבואו ללמוד אצלכם. לא יבואו ללמוד את עצמכם, תצטרכו לסגור את העסק. זה מטרה אמיתית של איש חינוך.
לא באנו למטרות רווח, באנו לתת, ואם אפשר גם לצאת, כמו שר התקשורת, לפגוע בחברות הסלולר ולצאת החוצה, לא באנו לעשות קריירה פוליטית. רגע, אני עונה, עוד פעם, לא באנו לתת קריירה פוליטית. זה לגבי השאלה לגבי העסק של המכללה, וטוב ששאלת כך. לגבי תיק החינוך, אנחנו לא באים לקחת מדרורי גניאל, או אם דובי ייקח ממשהו חדש, אנחנו באים לעזור לתרום, זה משמע, לכוון אותם, יש לנו תוכנית חינוכית, 120 עמוד, אנחנו טרחנו לכתוב תוכניות, על ידי אנשי מקצוע, ואנחנו נגיש אותם להם, ואם הם לא ירצו אותנו, העיקר שינהלו את זה. תודה, קיבלת עוד 12 שניות נוספות בגלל ההתפרצות של מתן. אני גם רוצה לשאול את יונתן שאלה. בבקשה. לא, שאלה סבבה, אני בשאלה... זאת הייתה, זאת השאלה הכי טובה בעולם. אתה כל הזמן טוען, וגם טענת בעבר, שאתה מוכן לזוז הצידה ברגע שתבוא קבוצה, שתהיה מוכנה מצד אחד לקחת את האג'נדה החינוכית של אבא, תוכנית של אבא, ואת הדברים שאתה פחות או יותר מייצג. אני לפני הבחירות ישבתי עם המון המון קבוצות, ובין היתר בשלב מסוים, אמרתי לך יונתן, נכון, אמרת לי, אתם חזקים, ומה אתם צריכים אותנו? אמרתי לך, אני חושב שזה באמת מיותר לבזבז את כל הקולות. ובאתי אליך הביתה, ישבנו, שאלתי אותך יונתן מה אתה רוצה ואז החלטנו להמשיך להתקדם ולא יודע איך שהתקדמנו, פתאום הגיעו עוד דרישות ועוד דרישות ועוד דרישות. איזה דרישות? ציין אותם, נמד אותם. אמרת לי, אני מוכן לעזוב את הצידה ופתאום היו מספרים. כשאמרנו, טוב, בוא נתקדם עם מספרים, אז אני רוצה גם את זה. זאת אומרת, כאילו, השאלה אם אתה באמת רוצה להתקדם, איך תוכל להתקדם במהלך הקדנציה אם אתה כל הזמן משנה? זאת אומרת, אנשים לא אוהבים את זה בעולם בעולם העסקים. אוקיי, השאלה ברורה, תודה. המוניטין של כל אחד מאיתנו ברור לגבי אם הוא משנה או לא משנה. אי אפשר לשקר לתושבים, כל אחד מכיר אותנו. העמוד שדרה שלי והמוניטין שלי די ידוע בעיר אלת, לגבי מה שאני אומר, אני עושה. לגבי מספרים, לא היה ולא נברא. אליחי, שאמור להיות מספר 2 כביכול, הסכים לזוז 1,000 מקומות אם סטאס היה פה, היה מעיד. אני הסכמתי לזוז למספר 2, אפילו של סטאס, עד כדי כך שלא יודעים יעבור את אחוז החסימה. לגבי צעירי אלת, חן ומתן לא הסכימו לזוז מילימטר מ-1 ו-2. ידוע לי בפוליטיקה, רק רגע, שאם עושים התחברויות, עושים את שיטת הריץ'ראץ', 1-1-2-2, לא 1-2, ואז אתם 3-4 במקרה הטוב. מי קבע? איך זה עובד? תודה. תעצור רגע, שנייה, סליחה רגע, אז שנייה רגע. עכשיו כך, מכיוון שלפי כללי הדיון אין אפשרות להגיב כרגע, אני פותח את זה כרגע אליכם, האם בהסכמה אתם מוכנים להגיב אחד לשני כרגע? אם אתם... איזה נושא? כרגע, זה כרגע, אתם יכולים גם לא להסכים. אז אני רוצה להגיב... כעיקרון... שאין להם אתה להגיב, ונמשיך. אתה מאפשר את זה? אפשר להגיב אחד. יהיה אפשר להגיב. כל אחד יוכל להגיב עוד פעם אחת. בוא נדבר על הנושא הזה, ממון המצלמה, אולי... בבקשה, בבקשה, מתן. לגבי מה שאורי שאל את יוני, אני יכול להעיד, שאלה יונתן, סליחה. קרה לנו בדיוק את אותו דבר עם יונתן ואליחי, הם הזמינו אותנו ב-10.9 אליחי הביתה לפגישה לגבי חיבור. אליחי טען בתחילת השיחה שזה חיבור וזה מסע ומתן בלי תנאים מקדימים, זאת אומרת שאין פה קביעה של מקומות, אנחנו טענו שיש על מה לדבר. יוני בדרך שלא הציג את העובדה שאם הוא לא מספר אחד ברשימה אז אין לו דרך באמת לבטא את צורך החינוך ואת אנשי החינוך שעומדים מאחוריו, ושם בעצם התפוצצה השיחה בזמן שאליחי הסתכל המום על שותפו לעשייה יונתן, שאחד רוצה מסע ומתן בלי תנאים מקדימים והשני רוצה להיות מספר אחד, וזו דרך שלו בעצם לבטא את היכולת שלו בתוך הקבוצה, אחרת אין לו דרך לבטא את היכולת בקבוצה, ואז זה לא ריאלי, כי אנחנו טענו שבתוך העשייה שלנו יש פוטנציאל כבר שקיים מעבר לשני המנדטים, על פי הסקרים שלכם, על פי הסקרים של שאר הקבוצות. יונתן, תגובתך. אני לא חושב שיש גבול באמת לדברים, להגיד דברים שקריים ומוגזמים, ואני אחדד. אם לא הבנת אותי באותה שיחה, אני אחדד. אליחי יזם את השיחה, אני מתוך כבוד הדדי, הגעתי אליה. למה? כדי לעשות חיבור למי שכנראה לא מכיר עדיין איך העולם הזה עובד של חברי מועצה ופוליטיקה, המטרה היא באמת להגיע לשתי מנדטים. אתה אומר, אתה אומר, אתה 2-3, ברכת הדרך, הלוואי, בסקרים הדמיוניים, כי על פי חוק ועדת הבחירות צריך לפרסם את הסקרים, איזה שאלות נשאלו, מי עשה אותם, מכאן ולמה. תראה לי, אני אמין. לא הראית לי, זה דיבורים באוויר, כמו פוליטיקאים ישנים. בונים פוליטיקה חדשה. אתה רוצה לעשות איחוד? יושבים ומדברים.
תנאים אין, תנאים יהיו מול ראש העיר. הוא מחליט מה אתה מקבל, איך אתה מקבל. לא אתה קובע, לא אורי אסף, לא אף אחד אחר. זאת אומרת, כשאני הגעתי וישבתי ושמעתי, מישהו אומר לי, אני אחד, חן שתיים, אתם במקרה טוב תקבלו 3-4, וזה במידה, ומישהו יזוז, רק רגע. יש לנו מוניטין לשמור עליו בעיר אלעד. אני פונה לחברת החינוך, למורים, לוועדת הורים, לחינוך אינטגרלי. אם אני עכשיו עושה איחוד, ומה אני מראה להם? שאני הולך 3-4, הם אומרים, רק רגע, אז החינוך בכלל לא חשוב. בוא נגיד והתאחדנו, וקיבלנו את 1 ו-2. יש לנו את מתן וכן, בילויים, חיי לילה, שזה טוב, זה חשוב, זה חשוב, רק רגע. וכן מהדפוס אלדן, אבל איפה החינוך? הם לא הכניסו אותו. אופס, אי אפשר לעזור לך. עכשיו, אנחנו ממשיכים איתך, בבקשה, אורי. אני לא, לא, אנחנו באותו דיון, נכון? כן, כן, כן. אני לא מסכים איתך, אני לא משנה כרגע, עזוב, חיבור אליי, חיבור למתן, חיבור לסייס. בנושא איחוד אתה לא מסכים? איך מתאחדים? כן, אני לא מסכים איתך, אני חושב שבסופו של דבר, אם אתה רוצה לשרת קהילה, אז יש אתה תרוץ היום עם האג'נדה, מה שרלוונטי בכנסת למרץ, והכל בכבודם במקומה מונח, שהם מריצים אידיאולוגיה ונכנסים עם כמה שנכנסים, גם אם משפיעים יותר ומשקיעים פחות, זה בסדר. מה שייך מרץ פה? כי אתה בא ואומר, אני רוצה לרוץ. אני אידיאליסט, אז בגלל זה מרץ? גם ליכודניקים זה אידיאליסט. אתה אומר, מה זה שאלה? תן לי לדבר, אז לא, תן לי, אני רוצה לדבר. אצלנו ההורים לא מורים במסיעה. רגע, תן לאורי, בבקשה. זכות התגובה כרגע היא של אורי. אני אומר, אתה בא ואומר, אני רוצה לתת לצורך העניין לאנשי החינוך שאיתך, כי כולנו יש אנשי חינוך, המון אנשי חינוך, אז לאנשי החינוך שאיתך אני רוצה לתת את הבמה, ואני חושב שאם אני שם אותם ב 3 או 4 או 9 ו-10, זה לא משנה כרגע, אני מכופף אותם, אני שם את החינוך לא, בסדר. לא, לא לאבד את החינוך, לא הבנת אותי, לא לאבד את הכל. רגע, שתעצור יונתן, הוא מגיב לזכותו. אם אתה מאמין בקבוצה מסוימת ובאנשים מסוימים, ואמרת את זה גם על האנשים שמסביבנו, ויכול להיות שגם אמרת את זה לא קבוצות, אני לא יודע, אני לא נכנס כרגע לסוגיה הזאת. אתה היום מעדיף לרוץ ברשימה שתיקח X קולות, לא משנה כרגע, לא צריך את המספר הזה, כי מטעמי נימוס, X קולות שסביר מאוד שיכול להיות שלא לא תעבור אחוז חסימה, ולזרוק את הקולות של האנשים שלך לפח, במקום לבוא ולהתחבר לקבוצה, שלצורך העניין, אני עכשיו אקח את זה בכוונה, לקבוצה שרצה לראשות העיר בטוח תעבור את אחוז החסימה, בכוונה לא רוצה שתחשוב שאני מדבר כרגע עליי, למרות שאני, אתה יודע מה, מה הדעה שלי, אתה הולך לזרוק קולות של 400-500 אנשים טובים לפח, שזה בדיוק הסיבה למה אותם אנשים לא יוצאים להצביע. למה? כי בבחירות הקודמות אלה עם הקליקות הצביעו, שמרו על החברים שלהם, ואנשים הטובים לא מאמינים בשיטה, אז הם לא יוצאים להצביע. אתה עובד קשה, אתה עושה קמפיין מדהים, באמת, כל הכבוד מהבחינה הזאת, אתה עושה אחלה דברים בשטח, אתה עובד קשה, אתה בן אדם טוב, עם כוונות טובות, ואתה שורף 500 קולות של חברים שלך, של אנשים טובים, עזוב לחברים שלך, סליחה, לא, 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 סליחה, סליחה, סליחה. יש לי 500 חברים? לוקח. חוזר בי, מתנצל. מכרים. אנשים מתחום החינוך. אנשים, לא יודע אם מתחום החינוך, זה לא עוד פעם, זה אנשים שרוצים ללכת איתך בדרך, אתה פשוט לוקח אנשים טובים, ויש לנו הרבה אנשים כאלה שאנחנו עוסקים בעיר, לפחות בקבוצה שלי, אתה בא ואומר, אני היום, בשביל לשמור על האידיאולוגיה שאיש החינוך יהיה מספר 1 או 2, זה פחות או יותר מה שאמרת. אני מוכן לזרוק את הקולות שלהם לפח. הקבוצה לא יכולה לייצג את אותם דברים. כנראה אתם לא מבינים. אם אתה מאמין בקבוצה, אתה לא מאמין שמספר 1 ו-2 ייצגו את מה שאתה מאמין בו. אני אספר, כנראה אתם לא מבינים. אנשים הם לא שפוטים, לא שלכם ולא של אף אחד. הם בוחרים. זה שהם אומרים, אני עם אלת אחרת, כי אני מאמין בכם, בערכיות שלכם, באידיאולוגיה שלכם, אף אחד לא אומר שבקלפי הם לא ישימו יש עתיד. אני, כשאתה אומר, אני לוקח אותם, עושה איתם רק רגע. תראה את הצורת התבטאות שלך. אתה לוקח, עושה, מה זה? שוק עבדים? אני לא אחראי על קולות הבוחרים, ידידי. אני אחראי להעביר את המצע שלי, את הדרך שלי. אנשים בוחרים ביום הבחירות מה להצביע. אתה חייב להבין את זה מתי. לא יכולת להבין. אני לא בא ואומר להם, אוקיי, חברים, כל ה-500 איש הדמיוניים האלו תעברו ליש עתיד. הם יגידו לא, הם יגידו כן, כל אחד ודעתו. זה דמוקרטיה, אתם חייבים להבין את זה. אנחנו צריכים להציג את עצמנו ולתת לקהל לבחור. זה הכל, והוא צריך לבחור. עכשיו, לגבי מה שאמרת, יצא סקר של סיעה שנייה בגודלה, ותשמעו על זה קצת את הפטפוט. כנראה מכל הרשימות החדשות אנחנו היחידים שעוברים את אחוז החסימה. עכשיו, לגבי שאר הדברים שאתם משערים, אני אספר לכם קצת איך זה עובד. סקר שקר זה לא דבר שתופס. מי יודע כמו יש עתיד, חודש לפני היו 12 מנדטים, שבועיים לפני היו 5 מנדטים, בבום, ופתאום, הסקרים האלו זה שטויות. בסופו של דבר ביום הקלפיות, אתה לא יודע מה האזרח ישים. המטרה שלנו לשרת אותו, לייצג אותו, לתת את זה בצורה הכי נורתה, ולתת לו להחליט. תודה רבה, אני רוצה לעצור בנקודה הזו. אני רק אבקש לסיום, כמה מנדטים אתם מגיעים אל יום הבחירה? כרגע בעקבות הסקר שיצא על ידי סיעה אחרת שהרימה עלינו את הטלפון ואמרה אנחנו מגרדים את השני מנדטים ואנחנו צריכים לעבוד יותר חזק או אם ועושים איחוד כזה או אחר
כדי להגיע לשלושה מנדטים. מתן, מה איתכם? בעבודה קשה, סביר להניח שרוב הדברים תלויים ביום הבחירות, כמו שכולם יודעים. אנחנו מקווים מאוד שנעמוד בציפיות של גם מערכת ערב ערב שפרסמה איזשהו נתון באחת הכתבות שאנחנו כבר עברנו את רב שני המנדטים. אנחנו לא עשינו סקרים שלנו, אנחנו ניזונים רק מסקרים של סיעות אחרות ומתמודדים לראשות העיר. אנחנו מקווים לעמוד לפחות בשני נציגים צעירים במועצת העיר, וזאת תהיה לדעתי הצלחה אדירה שתייצג את רוב הסקטור הצעיר. אורי? אני אופטימי, כאילו אנחנו כרגע עומדים על משהו כמו 1,500 תומכים, שזה תכלס רק מנדט אחד כרגע ברשימות, אבל אני, בגלל שאני מאמין שמאוד קשה להזדהות עם יש עתיד היום, אבל אנשים רואים את הדרך ויודעים, אני מאמין שגם יש לנו עוד הרבה עבודה ואנחנו נגדל ונצמח. ואני מאמין שבסופו של דבר ברגע האמת בקלפי בן אדם ידאג לילדים שלו ולא לחברים שלו, ולכן הוא ישים עוד פעם את הפתק של יש עתיד כי הוא יבין את השיטה, מה אפשר לעשות. ואם נעבוד טוב ונצליח בדברים שאנחנו סימנו לעצמנו, זה אולי אפילו שלושה מנדטים, אבל שניים נראה לי. לסיום, לכל מועמד ניתנות 40 שניות על מנת להציג פרק אחד מתוך המצע שלו כרצונו. אנחנו נתחיל עם מתן. אני רוצה לגעת בפרק הכללי. הפרק שמוגדר פרק הצעירים, שהוא נשמע כותרת מאוד גדולה כזאת וריקה כביכול, אבל היא מלאה בתוכן, כי בתחום הצעירים יש הרבה מאוד נושאים. הנושא העיקרי הוא כרגע פרנסה. הפרנסה היא מה שמשאירה בסופו של דבר את האנשים בעיר, היא מה שמפתחת בהם תקווה, היא מה שגורמת להם להישאר בעיר, היא מה שגורמת להם לחסוך כדי ללכת ללמוד יום אחד, היא מה שגורמת להם להמשיך להתקדם. העיר אילת מבוססת על תיירות, על מנת שהיא תוכל להיות מבוססת על הרבה תחומים. תחום התיירות צריך להתחזק חזרה, כדי שחברות האשראי מול הבנקים יפתחו חזרה את האשראים לעסקים, משקיעים יחזרו להאמין בעיר אילת. אחרי שמשקיעים יחזרו להאמין בעיר אילת, העיר תתפתח חזרה ונוכל להביא לפה דברים הנכונים. תודה רבה. אורי? רגע, אני חייב לתת פרק, אני לא יכול לספר קצת על השיטה למה אנחנו... אתה יכול, זה 40 שניות שבהם אתה יכול לקדם איזה נושא שאתה מעוניין בו. מתוך המצע שלך, זה 40 ועוד 5 של... 1-40 פחות 12. מה זה? פחות 12. פחות 12, נצחיק. לא, לא, 12 הוספו לך לתשובה הקודמת. צריך. בבקשה. אני רוצה לדבר על השיטה, שיטה מוניציפלית. בעבר היה פתק אחד שקבע למועצה ומנהיג הרוב היה ראש העיר. שיטה הייתה מאוד סחטנית וממשלת ישראל קבעה שהפרידו את השיטה לשני פתקים. פתק אחד לרשות ופתק אחד למועצה, כשראש העיר מקבל לידיו את כל הכוח בתקציב הנוכחי של עיריית אילת, היכולת של חבר מועצה לבוא ולייצב קואליציה נגד ראש העיר, כי לא נראית לעין בקדנציה הבאה וגם לא בקדנציות שאחריהם, עם האוכלוסייה שיש וכמות הכוח שכל תיק מקבל כקלף למשחק. הדרך היחידה לבוא היום ולרוץ למועצה ולשנות מהמועצה, מהכיסא של הפתק הלבן, הוא לבוא ולחפש שראש העיר יחפש את האינטרס שהוא צריך בך. יש כאלה שיעשו את זה באופן חוקי, יש כאלה שיעשו את זה באופן לא חוקי, ואני חושב שמשרדי ממשלה זה באמת משהו שהעירייה צריכה. תודה רבה, יונתן. אנחנו נראה לשאלה. כן. יש באפשרותך לקדם את אחד הנושאים מתוך המצע של סיעתך, או כל נושא אחר שראוי בעיניך לבמה? כמו שאנחנו כל הזמן אומרים, אז זה נושא החינוך, ובמטרה היא באמת להביא את תוכנית החינוך שלנו, כדי שיתנהלו מולה. מצב של החינוך באילת ידוע, אני לא הולך לדבר עליו פה, כתבתם על זה, רואים את זה, שומעים את זה, הציבור מרגיש את זה. מה שאנחנו רוצים לעשות זה להביא פה שיטה חדשה שמשלבת בעצם עם השיטה הישנה שרצה פעם במשרד החינוך, ובכך בעצם להעלות את אילת כן על המפה, וברגע שהיא תעלה על המפה מבחינת חינוך, מי שיודע חינוך ותעשייה, תעסוקה, הולכים ככה, כלכלה או כל מילה נרדפת אחרת שיש לזה. ברגע שישמעו על אילת בחינוך שהיא עולה, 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 כמו שאנחנו שומעים על חולון ועל ערים אחרות, החתך כבר יבוא לפה, החתך הדמוגרפי יעלה פה, כי אנשים ירצו חינוך לילדים שלהם, זה הכי חשוב. רבותיי, אני רוצה להודות לכם על הדיון המחכים והמתורבת. אני מאחל לשלושתכם הרבה בהצלחה. תודה רבה. ושיהיה לכם המשך מרוץ מוצלח. יום טוב.